שלום לכולם, אנחנו הגענו לפרשה השנייה בספר דברים, פרשת ואתחנן. ואתחנן, מי מתחנן? משה רבנו מתחנן. על מה? על מה הוא מתחנן? הוא מתחנן על דבר שכל כך חשוב לו. הרי אדם מתחנן על דבר שהוא, אני ממש, ממש רוצה. אני חייב, אני חייב, אני חייב. אני רוצה איזה משחק, אני מתחנן להורים שיקנו לי את המשחק, אני רוצה, הכרתי ואני מתחנן. משה רבנו התחנן להיכנס לארץ ישראל. והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. משה רבנו כל כך רוצה את הארץ הקדושה, את הארץ המיוחדת הזאת. הוא היה במדבר, היה במצרים, והנה, הגיע לרגע הכי קדוש בעולם. עם ישראל רוצה להיכנס לארץ ישראל, אבל אתם יודעים, ילדים מתוקים, שהוא לא זכה. כי היה החטא שבמקום לדבר אל הסלע או עיקה, והקדוש ברוך הוא אמר לו ולאהרון, אתם לא תיכנסו לארץ ישראל, יהושע ייכנס במקומכם. אבל משה רבנו בכל זאת יודע שהכוח של תפילה זה לקרוע גזר דין, לקרוע את כל הגזרות הרעות על עם ישראל וגם על עצמו. אז הוא מנסה בכל זאת. וחז"ל אומרים שבאמת אם הוא מתפלל עוד תפילה, הוא היה נענה. אבל הוא הבין שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יישאר פה ליד ארץ ישראל, ויהושע יכניס לארץ ישראל. והצדיקים רוצים לעשות את רצון השם, לא רק מה שבא להם. לכן הוא הפסיק להתפלל. אבל פה לומדים מהכוח של תפילה והתחנן. אני רוצה לספר לכם היום סיפור מאוד מיוחד על אחד מחסידי הרבי מקוצק, שכידוע הם היו אנשים מאוד מאוד אמיתיים וחזקים. היה אחד, קראו לו רבי מנדל, שהוא מגיל מאוד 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 צעיר, כבר היה ככה בקדושה, ובגיל 14 הוא כבר ידע את כל הש"ס, והוא למד הרבה תורה, והוא התחתן. ממש פעם היו מתחתנים בגיל מאוד מוקדם. וחמיב, כן, אבא של אשתו, לכבוד החתונה, רצה לקנות לו משהו מיוחד ומפואר. אז קנה לו טלית משובחת ביותר, וקנה לו תפילין חדשות, מהודרות מאוד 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 מאוד. והרבי שלנו יושב ולומד כל יום 14 שעות תורה, ומתפלל, וחמיב, כן, אבא של אשתו, מפרנס אותו. טוב, ככה הוא פעם אחת יושב בבית המדרש, לומד, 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 לפתע פתאום נכנס אחד מחסידים של הרבי מקוצק פנימה, כבר היה שעה 2 בצהריים, והוא פונה לרבי שלנו ואומר, כן, רבי, הכוונה, הוא לא היה רב גדול, הוא כולה היה בן 14, אבל הוא כבר היה תלמיד חכם גדול. אמר לו, אפשר בבקשה את הטלית ואת התפילין שלך, אני צריך להתפלל תפילת שחרית. אז הוא אמר, מה? תפילת שחרית? 2 בצהריים? אני כבר אחרי תפילה אחת, ושבע שעות של לימוד תורה, ועוד תפילת מנחה, ואתה עכשיו מתפלל? וואה, אני לא יודע מה לעשות. כי התפילין והטלית, מאז שקיבלתי אותם, קיבלתי על עצמי לחשוב רק מחשבות קדושות וטהורות, ואני שומר על זה בקנאות. אז מצד אחד, אם יהודי מבקש טלית ותפילין, אני חייב, מחויב להביא לו. מצד שני, אני מפחד שהוא לא יודע מי זה, הוא נראה לי לא רציני, מה בצהריים להתפלל, ואיזה מחשבות יהיה לו בראש, אולי הוא לא יודע, יוריד ברמה רוחנית את התפילין שלי. טוב, אבל בכל זאת, זה יהודי שהוא, מה, יהודי רוצה להתפלל, יהודי רוצה תפילין, יהודי רוצה טלית, אני אתן לו. ובאמת, ככה אומר, נתתי לו, ואני מתפלל טוב, שרק יחשוב מחשבות קדושות באותם רגעים, הייתי בטוח, טוב, שעכשיו הוא לקח את הטלית ואת התפילין, אז הוא התפלל בכל המרץ, עד שהוא מתפלל, ואני לא מאמין מה אני רואה. קודם כל, הוא שם את הטלית על הכתף ועוד לא מניח. לוקח לו זמן, זה חצי שעה, עד שהוא נמצא, שם את הטלית ועד תפילין, עד שסוף סוף הוא שם את הטלית ואת התפילין, הייתי בטוח, או, עכשיו הוא יתפלל כמו שצריך. פתאום אני רואה אותו, הולך לחלון, מסתכל על השוק, איפה שהיה כל העיקרים, מוכרים פירות, אבטיחים, קלמנדינות. הוא אומר, מה?
וואי וואי וואי, עם הטלית והתפילין שלי, הוא מסתכל על השוק, יו, איזה בסה, כמה זמן שמרתי על הרמה הרוחנית שלהם, ועכשיו זה יורד. טוב, שעה שלמה. הוא אומר, מלא, 10 דקות, שעה שלמה, מסתכל. אבל אני עוד שנייה, אני רוצה לבוא אליו ולהוריד את התפילין מהראש. אבל אני לא עושה את זה, אני מתאפק. אחרי שעה, פתאום אני רואה אותו רץ לארון קודש, פותח אותו ומתפלל 8 דקות ומסיים. ואני אומר, יואו, לא יאומן. אחרי שעה שלמה שהוא מבזבז את הזמן בשוק, הוא מתפלל 8 דקות תפילה? כאילו, מה? עם התפילין שלי והטלית שלי? רצתי אליו, ובאתי להוריד את הטלית, ופתאום אני מרגיש כל הטלית רטובה. ואני מסתכל על הפנים שלו, ואני רואה את כל הפנים שלו, דמעות, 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 ואני הולך אחורה. התביישתי. יואו, איזה תפילה, בחיים לא ראיתי יהודי כל כך מתפלל ובוכה מעומק הלב. יואו, סליחה, סליחה, סליחה שחשדתי בך, יואו, סליחה. פתאום התחלתי להבין, מה זה החסידים של הרבי מקרוצק? איזה מיוחדים הם, איזה אנשי אמת. שאלתי אותו, תגיד לי, מה, אבל מה עשית שעה? שעה שלמה ליד החלון? אז אומר לו, תשמע, אתה רואה בשוק, אני מסתכל על השוק, ואני רואה את האיכרים האלה. והיה שם קוזאקים, זה כאלה חיילים, פולנים כאלה, שהיה שם את המפקד שלהם, ואומר להם, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, וכולם הולכים בטור, והולכים ישר, והולכים בדיוק לפי מה שהמפקד אומר להם, וכולם מצייתים כמו שצריך. ואני מסתכל עליהם, ואני אומר, הם מקשיבים למפקד שלהם, לא מזיזים, ימינה ושמאלה, את הרגל שלהם, לא מעיזים להמרות את פיו של המפקד שלהם. אם עכשיו היה מגיע הגנרל, וואו, וואו, בכלל הם לא היו מעיזים. אם הוא אומר להם, ללכת ימינה, הולכים ימינה, שמאלה, שמאלה. ואם הצאר, הצאר זה המפקד הכי גדול, היה מגיע, בכלל כולם היו משתתקים ולא היו מעיזים להמרות את פיו. ומה זה קוזק, חייל פולני? זה שיקור קטן. מה זה מפקד? זה שיקור גדול. מה זה צאר? זה שיקור גדול מאוד. והם ככה מתבטלים אליהם ומקשיבים להם. ואנחנו, אנחנו, עם ישראל, קודש קודשים, עמדנו מתחת להר סיני, ושמענו את הקדוש ברוך הוא, שהוא מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, ואנחנו ראינו את הקולות וברקים, והיה לנו כזה יראת שמיים, ואנחנו נעיז להמרות את פיו של הקדוש ברוך הוא. אם הוא יגיד לנו ימינה, אנחנו מעיזים ללכת שמאלה, הוא אומר לנו שמאלה, אנחנו מעיזים ללכת ימינה? כל כך התביישתי בקרבי, ואז עם זה הלכתי להתפלל. מתוך הלב נשבר, מתוך הדמעות. ואז אותו אברך צעיר בן 14 הבין, הבנתי, וואו, וואו, כמה אני הסתכלתי בחיצוניות עליך. איך אני מתבייש. הלוואי ואני אזכה להתפלל פעם אחת בחיים שלי תפילה, כמו שאתה התפללת. אז ילדים מתוקים, תדעו לכם, תפילה היא יכולה לשנות הכל. לא משנה מה קורה לנו בחיים, תמיד אנחנו צריכים לפנות אל השם, שהוא מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, והוא רוצה לעזור לנו, והוא רוצה לדאוג לנו. הוא רק מחכה שנתפלל אליו. משה רבנו לימד אותנו מה כוח של תפילה. אם הוא היה מתפלל לו תפילה אחת, הוא מבטל את כל הגזרה ונכנס לארץ ישראל. פשוט, הוא הבין שהקדוש ברוך הוא לא רצה את זה, אז הוא לא התפלל. אבל פה לומדים מה כוח של תפילה. אנחנו עכשיו נמצאים, כמו שאמרנו בפרשה הקודמת, בכניסה לארץ ישראל. עם ישראל נמצא ממש קצת קצת לפני שנכנסים לארץ הקודש, ופה משה רבנו מלמד אותנו להתפלל להשם, שכל דבר שאנחנו צריכים, כל דבר שקשה לנו בחיים, להגיד השם, תעזור לי, תעזור לי להתמודד עם אח שלי, תעזור לי להצליח בלימוד תורה, תעזור לי להתגבר על היצר שלי, תעזור לי להתנהג יפה, תעזור לי לקבל את המתנה שאני רוצה, על כל דבר לבקש מהשם ולהתפלל, כי זה הדבר הכי
יקר בעולם. הקשר עם השם, התפילה. בפרשה שלנו אנחנו לומדים איך להתפלל. נסיים בשיר שמראה עד כמה עם ישראל מאמינים בני מאמינים, מאמינים בהשם ששומע את התפילה שלנו ורואה אותנו. אז כולם ביחד. אנחנו מאמינים בני מאמינים ואין לנו על מי להישען, אלא אל על אבינו, אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים בני מאמינים ואין לנו על מי להישען, אלא אל על אבינו, אבינו שבשמיים. ישראל, ישראל, בטח בהשם, עזרם ומגינם הוא. ישראל, ישראל, בטח בהשם, עזרם ומגינם הוא. אנחנו מאמינים ומאמינים, ואין לנו על מי להישען. אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים ומאמינים ואין לנו על מי להישען, אלא אל על אבינו, אבינו שבשמיים. שלום לכולם.